חוק האיזוק האלקטרוני לגברים אלימים שמטרתו להגן על נשים בסיכון נכנס לתוקף אחרי עשור של ניסיונות ושנה אחרי שעבר בכנסת, אלא שעכשיו התברר שהחוק שאמור לתת הגנה ל-200 נשים יאפשר איזוק רק ל-100 גברים בו זמנית. ורד פלמן עם הנתונים. שנה לאחר חקיקתו ואחרי המתנה ארוכה בימים אלה נכנס לתוקף חוק הפיקוח האלקטרוני על גברים אלימים, אלא שמתברר שבניגוד להצערתו של המשנה למנכ״ל המשרד לביטחון לאומי, מספר הגברים שניתן יהיה לאזוק באיזוק אלקטרוני הוא כמחצית ממה שהוצער. בימים האחרונים פנו שורה של ארגוני נשים ליועץ המשפטי של המשרד לביטחון לאומי, בדרישה לתקן את הצו הנלווה לחוק, לאחר שהתברר כי בצו מוגדרים 200 אמצעי פיקוח, אין לבעל המסוכנות ואין למאוימת, וכך ניתן לפקח בו זמנית על עד 100 גברים. בדיון שהיה בשנה שעברה בוועדה לביטחון לאומי בכנסת, טרם ההצבעה על החוק בקריאה שנייה ושלישית, אמר אליעזר רוזנבאום, המשנה למנכ״ל, אנחנו מדברים על 200 זוגות, שעלותם בערך 70,000 שקלים. המדען הראשי של המשרד הוסיף, בכל שנה מוצאים 4,500 צווי הגנה, כך שבכל חודש כ-400. הנושא התקציבי מביא אותנו ל-200. הודיה מויאל, מנהלת קשרי ממשל בשדולת הנשים, אומרת שהמשרד לביטחון לאומי לא מקיים את התחייבותו. חוק הפיקוח הטכנולוגי הוא חוק שחיכינו לו כל כך הרבה זמן. הוא פשוטו כמשמעו יכול למנוע את רצח האישה הבאה. בוועדה הוסכם על כולם על 200 נשים נפגעות אלימות שתהיינה מוגנות. אך אנחנו מבינות שהמשרד לביטחון לאומי לא מתכוון לקיים את התחייבותו בשטח. במקום 200 אמצעים אלקטרוניים, החוק יוחל על פחות מ-100 נשים. התקנות מנוסחות בצורה מעורפלת, וזאת על מנת להטעות את הציבור. אנחנו בשדולת הנשים כאן על מנת להילחם שהמשרד לביטחון לאומי יעמוד בהתחייבות שלו ויספק ביטחון לנשים בישראל. רק לפני שבועיים נכנס החוק לתוקפו, ובתי המשפט כבר החלו להשתמש בו. משרד הרווחה התבקש כבר בשני מקרים לתת הערכת מסוכנות בטרם יופעל האיזוק האלקטרוני. מלשכת השר בן גביר נמסר בתגובה, חרף הבליץ התקשורתי נגדו ובמהלך היסטורי שלא היה מעולם, הוביל השר בן גביר בנחישות את חוק הפיקוח האלקטרוני שתכליתו להגן על נשים שנמצאות בסכנה מפני אלימות. כשהוצג בדיוני הוועדה לביטחון לאומי ונכתב בהחלטת הממשלה, סוכם כי יוקצו 200 אמצעים הן לנשים והן לגברים אשר ייתנו מענה לנושא. אמצעי הפיקוח הטכנולוגי לא יעלה על 200 אמצעי הפיקוח הטכנולוגי בכל זמן נתון, לשון החלטת הממשלה. כל פרשנות שגויה על ידי הכתבת, מטעה וזורעת חול בעיני הציבור. כל הפוליטיקאים דיברו, ובסופו של דבר השר בן גביר הוא היחידי שהעביר את החוק החשוב שיגן על נשים, זאת לצד מניעה מהגשת תלונות שווא כלפי גברים שאינם אלימים.